לבחור למצוא. לבחור למצוא, זה לא פשוט. בעיקר כשברוך השם אנשים יש להם הצעות ודברים כאלה טובים, שפע. ובעיקר שאנחנו בתקופה של שפע ויש לנו מלא פירות ומלא מעדנים בסופר, והמקום הזה הוא מאפשר כמו בריחה מבחירה. אפשר גם וגם, אפשר זה וזה. אז אנשים פחות רגילים לבחור, וכשמדובר בבני אדם, אז בכלל הרבה הרבה יותר קשה לבחור. ובטח כשמדובר על משהו לכל החיים, אז כי זה לא, אוקיי, היום את זה, מחר מקסימום את זה. כל הדברים האלה גורמים לקושי בלבחור, כן? עכשיו, בן אדם, כשאנחנו מתעסקים עם בני אדם, אז בכלל אנחנו רואים שאין מושלם. זה חוק כזה. אני לא יודעת, השם ברא את זה כנראה מאוד בכוונה ככה. אין מושלם. אתה לא מושלם, היא לא מושלמת, את לא מושלמת, אני לא מושלמת. אין מושלם. עכשיו, כשאין מושלם, אז בעצם מה קורה בנפש? זה לא שאני אומר, וואי, הנה בדיוק מה שרציתי, מצאתי, נגמר. אגב, יש כאלה שרואים את זה ככה וזה מקסים. רוב האנשים, אם יסתכלו יותר ויותר ועוד יותר, לא חייבים לעשות את זה, אבל אם עושים את זה, אז הם יגידו, זה לא מושלם, כי באמת אין. למי שלא רואה את זה עכשיו, יראה את זה אחרי זה. העניין הוא שכשאתה יודע שאין מושלם, משהו בנפש כאילו אומר, אוקיי, רגע, בוא נראה שרק המקומות הלא מושלמים, הם בסדר לי, הם לא נוראים לי, הם לא, כן? לא ממש קשה לי איתם. ובתוך עסקת החבילה של הבן אדם, וכולנו עסקאות חבילה כאלה, אז מלא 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 טוב יש לי. וכשאני מסתכל על הבן אדם הזה מבחוץ, אז הוא נראה לי מקסים וטוב. ויש גם את הדברים שוואי, מקווה שנעבוד עליהם, או שאני אלמד לקבל אותם וכו'. אבל הבחירה, ברגע שיש משהו לא מושלם, אז המקום הלא מושלם נותן לאיזה ספק קטן להיכנס, ומראה לי, הנה תראי את זה, ההוא שם, אין לו את זה. את רואה? למה ללכת על זה כשיש כזה, שאין לו את זה? עכשיו ברור שלהוא יש את זה, אבל את זה אין לו. ברור, וגם משהו בשכל יודע את זה. בנפש, המקום של לבחור ולהגיד, יש פה מספיק טוב ומעל ומעבר טוב, וטוב לי וכיף לי, ותמיד יש עוד אנשים בעולם. אבל אני בוחרת למצוא, המקום הזה, זה משהו שהוא מיומנות בנפש. היכולת להגיד, מצאתי, אני בוחרת לבחור בזה. אני בוחרת לבחור בזה, או אני בוחר לבחור בזה. וצריך להבין שזה, למה אני אומרת שזה מיומנות? זה משהו נרכש. זה משהו שמגיל צעיר מאוד בן אדם לומד אותו או לא לומד אותו. היום הרבה פעמים אנשים לא לומדים את זה. לא לומדים את זה, עוברים מכאן לכאן, מזפזפים, גומרים זה, עוד לא גומרים את זה, ממשיכים את זה, זה כן. שיקראו לזה קשב וריכוז, שיקראו לזה הדור של השפע, שיקראו, אנשים לא יודעים לעשות את זה. וזה מבנה בנפש שאמור להיווצר. יש לנו ילדות, יש לנו נערות, שזה מין התנערות ובדיקת גבולות וכל זה, ויש לנו בחרות. בחרות זה מקום שהאדם יודע לבחור את חייו. הוא יודע לבחור מקצוע, גם אם אחרי זה הוא ישנה טיפה לשם, טיפה, הוא יודע לבחור אם הוא קשור יותר לככה או לככה. בסדר, היום ממוצע אנשים מחליפים, שלוש קריירות במהלך חייהם. אז אפילו בזה אפשר, אבל עדיין הוא יודע למצוא, לבחור איזה משהו, להרגיש מה מתאים לו. והבחרות הזאתי, זה משהו שנבנה, לא סתם הוא מגיע אחרי שקצת ראיתי, ואחרי שקצת הנערות הזאת הייתה, ואני בוחר. אז התרגול שלה, אגב, לנפש, מי שאין לו את זה, אז שהוא יכול לתרגל את עצמו, בכל מיני דברים קטנים. עם ילדים, גם לא עם ילדים, גם כל אחד יכול לעשות את זה עם עצמו, פשוט נכנסים נגיד לסופר. ויוצאים עם משהו אחד, יש שפע של משהו, נגיד אם מישהי רוצה ממתק, או מישהי רוצה מעדן, או מישהי רוצה שתייה מסוימת, בורקס מסוים, היא מחליטה שהיא בוחרת אחד. אחד. ככה, אם את חיית לבית, על זמן. לא יותר מדי. בגדים. מה לבחור באיזה תפריט, מה... אין עוד, לתרגל את עצמי לבחור.
לתרגל עצמי לבחור, איך יש בנות שאומרות לי, אני כזאת שלא רק שקשה לי לבחור, גם אחרי שאני בוחרת, כבר בחרתי, קניתי, עוד יהיה לי מלא התלבטויות יער, ואם עשיתי נכון וזה. עכשיו, חשוב להגיד שאלה שהן ככה בנויות, שלא התפלאו, אם גם קשה להם לבחור, אפילו שהכל טוב, וגם אחרי שהם בחרו עוד יש להם ספקות, שזה לא יגיד, אם יש לי ספקות, אחרי שכבר בחרתי, אז כנראה שאולי זה לא זה. לא, זה לא אומר. אם את כזאת היא ככה, אז את כזאת היא ככה. שכל, למה בחרת? לפעמים גם צריך לזכור את התקופות שקצת לפני הבחירה שעוד הכל היה בטוב, עוד לא נלחצתי, עוד לא זה, ולראות למה בחרתי בעצם? יש את זה, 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 כן, נכון. אנחנו רוצים לבנות, כן, טוב לי איתו, כן, כן, מכיל, יופי. זה לא צריך כאילו להיות מושלם, או חייב פרפרים, או זה, אם את בן אדם שתמיד יהיו התלבטויות, יהיו התלבטויות, אנחנו לא פתאום נהיים מישהו אחר, כי זה זוגיות. זה עוד בחירה מחיינו. עכשיו, לבחור באמת באמת, לבחור שאני אומרת מרגע זה שבחרתי, אני בחרתי שלא לבחור עוד. זהו, בחרתי, ובחרתי שלא לבחור יותר. זה שלי, מצאתי. זה למצוא. למצוא זה סוג של, למצוא בנפש, זה כמו לכרות ברית. ברית זה כמו שהקדוש ברוך הוא, בדיוק פרשת שבוע שעברה, של נוח, שהוא בוחר שלא לבחור יותר באופציה של מבול. הקדוש ברוך הוא, שהוא יכול הכל, הוא בחר לעשות ברית עם הדבר הזה, כלומר, לבחור שלא לבחור יותר בשום דבר אחר, חוץ מהאופציה הזאת שבחרתי. האדם, למה שהוא יעשה דבר כזה? תמיד כיף להשאיר את כל האופציות פתוחות ונחמד והכל סבבה. למה שאני אבחר שלא לבחור? מה יוצא לי מזה? לכאורה סגרתי לעצמי את כל הצינורות, ברזים, אפשרויות, מגוון, שפע. אז זה בדיוק הפוך. כי כשבן אדם לא בוחר, הוא בעצם תמיד משאיר את האולי, הוא אף פעם לא מכה שורשים. הוא לא נשתל, הוא לא שתול, הוא תלוש. הוא לא שתול, הוא פשוט נשאר תלוש כזה. שתול, תלוש, כן. זה כמו מישהי או משפחה, בוא ניקח משפחה שהיא בחרה לגור באיזה מקום. אבל כל שנה מחדש היא אומרת, אבל אני לא יודעת אם אני נשארת כאן, אולי אני עוברת, אולי יכול להיות שאני עוברת. מה אתם אומרים על המקום הזה? ומה אני שמה? בעצם אף פעם היא לא בוחרת לבחור את מה שהיא חיה בו. וזה מדהים, יש אנשים ששנים על שנים עושים את זה. ומשהו לא מתקבע, לא מוכן להקות שורשים ולהסתדר פה. ולמה זה שווה לעשות את זה? כי ברגע שבן אדם מגיע באמת לאיזה מקום של זהו, אני כאן. או זאת אשתי. או זאת אני. אפילו בחירה בעצמית. אין, די, זאת אני. זה מה יש. אז מכאן מתחילה השקעה עצומה בדבר הזה. אם זה בבית שלי, והחלטתי שזה הבית שלי, אז שווה לי לשפץ אותו, שווה לי להשקיע בחברים שבסביבה, שווה לי מלא דברים. למה? כי די, אני פה כאילו, אז כדאי שיהיה לי טוב, נכון? אם זה הבן אדם, ואין יותר את ההתלבטות כן או לא, כן או לא, אז משהו מתחיל להשקיע אנרגיות. פתאום כאילו, רגע, זה הוא. אז כן, אז אני חייבת להגיד לו על זה, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו ממש טוב, אז כאילו כבר נדבר. אז אני אעיז להיפתח יותר, אז אני... המון דברים מתחילים לקרות כשאני בוחרת לבחור. גם בעצמנו אגב. כשמישהו לא טוב לעצמנו, קודם תעצמן את עצמה, וזה, אז גם אין לה כוח לעצמה, כי אין לה כוח להשקיע בזה, כי... אוף, כאילו גם ככה אני לא סובל את עצמי. אבל אם אני החלטתי ש... בוא נה, הבנתי. במקרה הזה גם אין הרבה ברירות. כדאי לעשות את זה כמה שיותר בעיה. להבין שזאת אני, וזה בכל מקרה יישאר ככה. אז כדאי לי לעשות עם זה את הדבר הכי טוב בעולם. להשקיע בזה, אם זה בחיצוניות, אם זה בפנימיות, אם זה במידות, אם זה במראה, הכל. תחיל להשקיע. אז בדיוק ככה זה בזוגיות. בדיוק ככה. אין בחירות של 100% כי אין מושלם, אין 100%. אנשים שאומרים אני בוחר בלב שלם, לב שלם זה לא 100%, זה לא אותו דבר. לב שלם זה כמו כמעט כל בחירה שלנו נעשות ככה, אנחנו בוחרים לצאת מהבית או להישאר בבית או לעשות את המקצוע הזה או לא. בן אדם שבחר באיזה מקצוע, עכשיו הוא בחר בו, כרגע הוא בזה. עכשיו הוא מחליט שהוא בזה. ואז הוא משקיע ואז הוא זה. יכול להיות שבסוף שנה
הוא יגיד, יכול להיות שטעיתי. אבל כרגע בתוך השנה, אם הוא היה בזה, אז היה לו טוב שם. היה לו טוב במובן שהוא השקיע, הוא היה. אז הוא יכול גם להגיד, תראי כמה השקעתי, כמה עשיתי, כמה הייתי, ואם זה עדיין לא, אוקיי, אז לא. אבל אם הוא לא, הוא כל הזמן בדק, כל הזמן היה חצי בחוץ, חצי רגל, חצי זה. אין לו אפילו את המדד של איך זה מרגיש להיות פה. והנחת והפירות שיוצאים כשמישהו בוחר באמת להיות, להיות הוא, אז משהו כזה נכנס לאיזה נחת עם עצמו, טוב עם עצמו. ברור שהוא רוצה להתקדם, אבל מטוב כזה, כאילו זה אני, ואני רוצה עוד יותר טוב, ובעזרת השם, אותו דבר, זוגיות, זה הבחור, ואיזה כיף שזכיתי לאיש כזה שהוא כל כך הרבה טוב, אבל הדברים שלנו, נשקיע, נעבוד, נפרגן, נחמין, נקנה, נייצר, נעשה, וזה פשוט מתחיל להקות שורשים, ודברים מתחילים לזוז אחרת, ובאמת לפרוח. אז כן, אז פשוט לתרגל את זה, לתרגל, נגיד, בוחרים משהו, אין התלבטויות יותר, זהו, עכשיו אני חיה עם הבחירה שלי, מי שקשה לה עם המקומות האלה, מי שקשה להם לבחור, הגבלת זמן, זה עניין של תרגול בנפש, אני יודעת לבחור, מה? פרמטרים, כאן גם נורא חשוב להגיד עוד דבר, שצורות הבחירה של אנשים הן שונות, בטח בזוגיות, יש גם, יש אנשים שבטוחים ש... יש איזה נכון ולא נכון כזה. כאילו, האם זה הוא או לא הוא? יש איזה אחד, והצילו מכל האנשים בעולם, האם זה הוא או לא הוא? זה מלחית, זה מפחיד, זה... בעוד שהצורת בחירה הבריאה היא להגיד, רגע, רגע, מה אני רוצה להקים? זה וזה וזה, אני צריכה לדעת מה אני רוצה להקים. האם הוא רוצה את אותו דבר? אנחנו בדרך לאותו כיוון, כן. האם הוא יכול... להכיל את מי שאני עם כל המורכבויות, עם כל העליות וירידות, לא יודעת, כל החלווה, מה שהיא, עם העצבים, עם השיגועים, עם ההתחרפנויות, עם ה... לא יודעת, כל אחד בעניינים שלה. האם הוא יודע להכיל את זה? האם אני יכולה להביא את עצמי לפניו, כאילו להיות המשוגעת, המתעצבנת, שלפעמים קורה לי, הלא בא לי, לא יודעת, האם אני יודעת? ולראות איך הוא מגיב. האם הוא יודע, או אני גם, להשתנות קצת, לא ברמות של מהות, אבל ללכת לקראת דברים שקשה לו, שפחות טוב לו, אני יודעת או לא יודעת? הוא יודע? טוב לנו? נעים לנו? כיף לי להיות איתו? נחמד לי? אם כל זה קיים, כמובן שעם תכונות בסיסיות נורמליות של יציבות, בריאות נפשית, לא יודעת, הבן אדם בחור טוב, אז... יאללה, אין פה נכון לא נכון, יש מה נבנה ביחד. נקה שורשים, נתחיל להשקיע, נעבוד על דברים, הוא בן אדם שיודע לעבוד, אז סבבה, אני יודעת לעבוד, אז זה יהיה טוב. כי יש פה את הכיוון, יש פה את ההכלה, את הכימיה, את הכיף. אז יאללה, הכל סבבה. זה נקרא לבחור למצוא. כשאדם בוחר למצוא, הוא מתחיל להשתקע בזה. ואז מתחיל להיות שקט. והעבודה נעשית מתוך איזה כיף, ונעשה עוד יותר כיף. זה הדרך, וזאת זאת בעצם צורת הבחירה הנכונה של בן אדם, ככה היא צריכה להיות. בשם השם, נעשה ונצליח. המקום הזה שאף אחד לא יודע מה יהיה, משאיר המון מקום לקדוש ברוך הוא. המון מקום לעבודה, להשתנות, שזה החיים בעצם. שאם הכל היה כזה טוב וזהו, ונגמר, אז היה מין קיבוע, אוקיי, זה וזהו. לא, אנחנו בוחרים במשהו שחי, שמשתנה, תמיד אנחנו משתנים. מישהו יגיד לי, אבל איך אני יודעת, אולי ישתנה? ברור שהוא ישתנה, ברור שתשתנה. הכיוון של הרצון שלנו לאותו מקום, הוא זה שמבטיח שבעזרת השם, שאנחנו, הכל יכול להיות, אבל הכיוון של הרצון מבטיח שאנחנו בעזרת השם משתנים לאותו כיוון. ברור שאם לא תהיה דינמיקה של דיבור, אז אדם יכול, בהשתנות שלו, לא לקרב את השני אליו ואת השני כזה, ואז חבל. צריך להיות דיבור, צריך להיות כיוון, צריך להיות הכלה, אבל הכל מתחיל מבחירה למצוא, מהשקעה ושורשים. לדעת למצוא, מיומנות לעבוד עליה. בהצלחה.